ברשות ראש הישיבה הרב רבינוביץ' שליטה, המייסדים הרב חיים סבתו, הרב יצחק שילת, רבני העיר, ראש העיר, סגן שר הביטחון, הרמים, קהל קדוש. הזכיר ראש הישיבה בין 40 לבינה. אני חושב לעצמי כמה בינה של תורה נוספה על ידי 40 שנות קיומה של הישיבה הנפלאה הזאת. כמה בינה של תורה בתלמידיה, בבתים שהם בנו, בצאצאיהם. באמת, לחשוב כל ההשלכות של זה, איזה בינה אדירה של תורה. אנחנו יודעים להעריך את זה בכלל? וכמה מתאים לקיים את האירוע הזה, באמת קשור ליום ירושלים. כי שני אלה עניינם אחד, המחזיר שכינתו לציון. שני אלה. ארבעים שנה, אני חושב שגם גם הראשונים, המחזור הראשון, לפני 50 שנה היו בערך בני 8. גם המחזור הראשון, אם לפני 40 שנה הם התחילו פה, אז לפני 50 שנה היו בערך בני 8. באמת, אז אי אפשר הרי לתת ביטוי למה שאירע לפני 50 שנה. זה הרי לא יאומן. ניסי ניסים, פילי פלאים. תוך 6 ימים, איזה ניצחון מוחץ שהדהד בכל העולם כולו. אנחנו אומרים בשירת הים, אז נבלו לפי אדום ולמואב יחזה מורד וכו'. אתם יודעים איזה רושם זה עשה בכל העולם? רק אולי להמחיש את זה, אחרי המלחמה קיבלתי מכתב מתלמיד חכם בירושלים, שהוא נהג לטבל תמיד את דבריו בפסוקים מהתנ"ך. והוא כתב לי את המכתב בהמשכים. אולי כיום צריך להדגיש, זה היה בתקופה טרום מיילים, טרום פקסים, טרום פלאפונים, שום דבר לא היה. הוא כתב מכתב שלך בדואר, וכתב את המכתב בהמשכים. בסיום המכתב הוא כותב לי כך: אילו הייתי מסיים את המכתב שלשום, הייתי מעתיק לך את הפסוק הזה והזה כדי לבטא מה שקרה. אילו הייתי מסיים את המכתב אתמול, הייתי מעתיק לך את הפסוק הזה והזה כדי לבטא את מה שקרה. אבל אני מסיים היום. הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות, כי כדי לבטא את מה שקרה אני צריך להעתיק לך את כל התנ"ך. באמת, קשה לתת ביטוי למה שהיה אז בכלל. איזו התעוררות אדירה.
אני מבקש ברשותכם, באופן אישי, אני ראיתי לפני 50 שנה את נבואת ישעיהו לנגד עיניי, ממש. רק 3-4 פסוקים, אורי אורי לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא. מה נבוא על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהיך, כל צופייך נשאו קול, יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, פיצחו רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם השם עמו גאל ירושלים, חשף השם את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו. זה היה חי, זה היה חי לעינינו. וגם מה שקשור לשובנו או לשיבת התורה אלינו. היום זה כל כך פשוט, ישיבות לסוגיהן. מוריי ורבותיי, התקופה שאני זוכר אותה הייתה הפוכה לחלוטין, לחלוטין. היה נדמה חלילה חלילה מה יהיה, אין עתיד, אין עתיד. ואני לא רוצה להדגים, שיכולתי להביא שפע של דוגמאות לכך. והנה מתקיימת הבטחה של התורה, כי לא תשכח מפי זרעו. עובדה, תורה חוזרת ללומדיה. איזה פריחה בלימוד התורה, לא יאומן. רק לספר קוריוס קטן, יהודי כתב ספר, יהודי חשוב, אני לא רוצה להזכיר את שמו, הוא בעולם האמת, כתב ספר על החינוך העברי, הוא הקדיש פרק לישיבות, והוא חתם את הפרק במילים האלה, הישיבות הן נחלת העבר, לא נשוב אליהם יותר. הוא סתם את הגולל על הישיבות, שחור על גבי לבן. כמה סמלי הדבר, באותה שנה קמה ישיבת בני עקיבא הראשונה בכפר הרועה. סנונית קטנטנה, מה זה היה אז? איך הכל התהפך? רואים בחוש את יד השם המחזיר שכינתו לציון. אולי אוסיף עוד מילה לגבי ישיבת ההסדר. הרי זוהי תופעה, זה משהו ייחודי, ישיבת ההסדר, שקשורה עם תקומתה המחודשת של מדינת ישראל. ישיבה שקשורה, שעוסקת בביטחון הכפול של עם ישראל. הן בביטחון הפיזי והן בביטחון הרוחני. ישיבת ההסדר מזכירה את חייליו של דוד המלך. הדברים הם לא נפרדים, לומדים תורה בשקידה וגדלים בתורה, יחד הזה עוסקים בביטחון של מדינת ישראל. משהו ייחודי, יצירה מיוחדת. ולכן אני יכול פה מרשה לעצמי, למרות שאף אחד לא ייפה אותי, אבל בשם ישיבות ההסדר, לברך את אחותינו, את ישיבת מעלה אדומים, שבעזרת השם תמשיכי לעלות מעלה מעלה. סוף סוף אתם קשורים למעלה, אז צריך לעלות מעלה מעלה ולהמשיך להאיר באור תורה, ועל ידי האור של כולנו
שזהו האור בעצם שקשור גם לירושלים, שהיא אורו של עולם. אנחנו בעזרת השם נגביר את האור האמיתי בבית ישראל כולו. חזק ונתחזק.